יום ראשון בבוקר. כמו כל חיילי צה"ל, גם החיילים האלה רוצים להגיע למקום חפצם. בסיסי חטיבת כפיר. חיילים בסדיר, טירונים ומפקדים, ממתינים מדי יום ראשון כאן ברחוב חטיבת כפיר שבעפולה, וממתינים להסעות שיאספו אותם לבסיסים. כשאין מסביבם הבטחה, גידור או שטח המתנה מוגדר. כי זה מחולק לפי מספר אוטובוסים שעושים הלוך חזור עד קרות, זה בבקעה, וחוזרים לפה, זה לוקח זמן. כי זו חטיבה שלמה. החיילים מצידם כבר מזמן הבינו את חומרת הבעיה, אך מבינים שהפתרון לא תלוי בהם. בעבר ההמתנה הייתה באזור התחנה המרכזית בעפולה. אלירן, לוחם גולני במילואים, היה בין אותם החיילים שהמתינו בתחנה המרכזית, ומסתמן שגם שם שררה תחושת אי הביטחון האישי. כן, אני שירתתי בחטיבת כפיר לפני 4 שנים בערך, אבל הסיטואציה לא השתנתה בתור תושב עפולה. עפולה היא עיר מאמצת של החטיבה, של חטיבת כפיר. העירייה בעיקרון כאילו תומכת בחטיבה, והיא זו שהחליטה לפתוח את המתחם ליד התחנה המרכזית, כדי להוריד את העומס מהתחנה המרכזית עצמה. שלפחות החיילים של החטיבה לא יצטרכו לחכות לאוטובוסים בתוך התחנה המרכזית. זה פשוט בלתי נסבל מה שקורה שם. אין שם הבטחה. הכל מפוזר, אין שם מישהו בכיר שמשתלט על העניינים, יש שם לכל כיתה יש את המ"ק שלה שאחראי, ויש קצין אחד שאחראי על כל המערך. זה הבעיה, זה מסכן את החיים של החיילים. שוחחנו עם תושבת השכונה שכמוה רבים מתושבי המקום תוהים מדוע אין הסדר אחר להמתנה לאיסוף. אני גרה כאן ברחוב, וכל ראשון בבוקר יוצאתי לטיול עם הכלב, ואני רואה מאות של חיילים פשוט מסתובבים כאן, מחכים להסעות לבסיס. הם ככה ללא השגחה, אומנם יש להם נשקים משלהם, אבל זה לא מקום שהוא מגודר ומאובטח כמו שיש את מחנה נתן בדרום. יצא לי לדבר עם החיילים, הם חושבים שזה מה שיש לצה"ל כרגע, שזה אולי ענייני כספים. אי אפשר לדעת מה קורה, הם כן היו רוצים להיות במקום אחר, כן להרגיש יותר מאובטחים, אמנם עם נשקים, אבל עד כמה זה עוזר, אי אפשר לדעת. טרם התקבלה תגובה דובר צה"ל בנושא. נראה ששוב יש כאן בעיה שמתקשרת באופן ישיר למשאבים, כוח אדם וכסף, ובינתיים נמשיך לקוות ששום אירוע חריג לא יפתיע אותנו.